היא נוהגת. איי. ארז, הכל צריך להסביר לך. כבוד והערכה גם לכל מי שמצטרף ומצטרפת אלינו עם ילדים. אני זרקתי את הילדים מהבית, ממש. פשוט השלחתי אותם לרחוב. אז רגע לפני שאנחנו מתחילים, כל העניינים הטכניים של המציגים נפתרו, או שאתם עוד צריכים עוד דקה? טוב, אני ניגשת לשירותים ואני מגיעה. בסדר גמור, ומריק, אתה בסדר עם המצגת? כן, הכל טוב, אני מוכן. נפלא. כן, רק שולח אותה לעצמי, אבל... אז אנחנו נתחיל, ותוך כדי עוד יצטרפו אלינו אנשים. לי קוראים נוגה קידר, אני סוציולוגית אורבנית, כרגע נמצאת בפוסט-דוקטורט באוניברסיטה העברית, במחלקה לסוציולוגיה ובקליניקה האורבנית, ואני נרגשת להיות כאן איתכם. אנחנו בעצם בעיצומו של היום השני של הכנס הסוציולוגי שדן במשבר האפידמיולוגי, אבל לא פחות חשוב בהצטלבויות שלו עם המשבר הכלכלי, החברתי והפוליטי בישראל, פלסטין ובעולם כולו. ובמיני מליאה שלנו, משבר הקורונה והשפעתו על העיר, שהוא בעצם חלק מסדרת המושבים של קהילת סוציולוגיה אורבנית, שהילה צבן ארגנה עבורנו, אנחנו נבקש להתבונן בתהליכים האלו דרך הזווית העירונית ודרך הזווית המרחבית. העיר בשלושת העשורים האחרונים בעצם נתפסת כזירה פוליטית שאליה מתנקזים כל מיני סוגים של משברים. משברים כלכליים, חברתיים ואקלימיים לפני הפנדמיה שתקפה אותנו. אבל העיר גם במהלך השנים האחרונות גם מציגה את עצמה בעצם כמקום מרכזי, שבו חלק מהבעיות האלו הולכות להיפטר. והמליאה שלנו תבחן את האתגרים הגדולים של העיר, וגם קצת את ההזדמנויות. התחיל הפאנל, אני ממש מתחננת. אז אני אבקש ממי שלא מדבר נוגה, אתה על מיוט. אז עצרתי בדיוק בלהגיד שמצד אחד משברים מתנקזים לעיר, אבל גם העיר, אנחנו מדמיינים אותה לפחות כזירה שמתוכה יכולים לצמוח חלק מהפתרונות או הדמיונות על עתיד אפשרי אחר, שאני מקווה שהמושב שלנו ייגע גם באפיקים האלו מעט. אבל מעבר להסתכלות על העיר כיחידה פוליטית, שהמושב הזה הולך לתת ארגז כלים או ארגז מושגי לחשוב באמצעותו עליו, כמו אזרחות עירונית, אי שוויון, חוסן אפידמיולוגי, ניהול של אוכלוסיות מגוונות באמצעות תכנון ועוד מושגים. אנחנו גם נשים את המרחב בתור איזשהו פקטור מרכזי, שמנסה להסביר את התהליכים האלו, וזה אולי הייחוד של המושב שלנו, של המיני מליאה הזאת ביחס למליות ומושבים אחרים, ואנחנו נעשה את זה דרך זה שאנחנו מסתכלים על איך קהילות מתארגנות במרחב, שאלות של חלוקת קרקע וגם של שימוש במרחבים וירטואליים, בניסיון לשים את זה כאיזשהו משתנה מסביר. אז הולך להיות לנו מושב עשיר ומרתק, ואני משוכנעת שיהיו לכם הרבה מחשבות והרבה שאלות. אני מבקש מכם או לכתוב אותם בצ'אט תוך כדי, או לשמור אותם לשלב הדיון הסופי שלנו, שבו פשוט תכתבו, יש לי שאלה ואני אתן לכם את רשות הדיבור, ובשלב הזה אנחנו גם ננסה לאסוף את ההרצאות ביחד ולפתוח אותם לדיון משותף יותר בשאלות הגדולות שמלוות אותנו. תודה לכם, ואני אתחיל מלהציג את ההרצאה הראשונה של פרופסור, שהוא פעם בבקשה להשתיק מי שלא מדבר כרגע. אז ההרצאה הראשונה שלנו, דחיקה והעקירה מהעיר בימי הקורונה, של פרופסור אורן יפתחאל ופרופסור ארז צפדיה. אז פרופסור אורן יפתחאל מלמד גיאוגרפיה פוליטית ותכנון עירוני, ועומד בראש הקתדרה ללימודים עירוניים באוניברסיטת בן גוריון. המחקרים שלו עוסקים בקשר בין כוח, מרחב וחברה, תוך בחינה השוואתית של ישראל-פלסטין, והוא פרסם למעלה מ100 מאמרים ו11 ספרים. אורן הוא גם פעיל חברתי ופוליטי, לאחרונה הוא כיהן כיו"ר של ארגון בצלם,
עמד בראש צוות להכנת תוכנית חלופית לכפרים הבדואים הלא מוכרים בנגב, והוא ממקימי תנועת השלום ארץ לכולם. ופרופסור ארז צפדיה מלמד במנהל ומדיניות ציבורית במכללת ספיר שמארחת אותנו היום. הוא בוגר המחלקה לגיאוגרפיה באוניברסיטת בן גוריון, והיה עמית פוסט דוקטורט באוניברסיטה העברית, וגם מרצה וחוקר אורח באוניברסיטות רטגרס ומרילנד. המחקרים שלו מתמקדים במדיניות מרחבית בישראל, וארז גם כן הוא פעיל פוליטי מעבר לאקדמאי, הוא יו"ר הוועד המנהל של במקום, מתכננים למען זכויות אדם. עד לפני שבוע. עד לפני שבוע, אוקיי. בזמן כתיבת האבסטרקט. אז ארז ואורן אליכם. טוב, אני קודם כל רוצה להגיד הרבה תודה על הארגון, ואני רוצה, הילה, אני חושב שעשית כאן, אנחנו במושב השלישי ברצף של הסוציולוגים האורבניים העירוניים, וזה פשוט מרתק וכיף להיות פה איתכם. ותודה לכל מי שנמצא, ונוגה על זה שאת מארגנת לנו את המושב, ולעדן שמלווה אותנו טכנית. אז באמת תודה, וכיף לראות את הפנים, אני חושב שיש אנשים שאנחנו רואים ככה בידי פעם, ככה בכנסים, ויש אנשים שפשוט לא ראיתי אותם הרבה זמן, אז זה ממש כיף גדול, ואני יודע שאני גוזל זמן מעצמי. אז אני מיד יעבור אל השקפים, בתקווה שזה אמור גם לעבוד. אז אנחנו קצת שינינו את הכותרת שלנו, אורן ואני אתחיל לדבר, ואורן ייכנס, וזה בסדר מבחינתכם, אני מניח. ורצינו להציע מושג חדש, רצינו להציע מושג שנקרא העיר הקורוניאלית. אתם רואים, אפילו לי עדיין קשה לגלגל את המילה על הלשון, ורציתי להציג לכם קודם כל את הקיר הנפלא הזה, שבאמת ב5 דקות של חיפוש בגוגל ניוז של עקירה, דחיקה, הריסת בתים וכיוצא בזה, נשפכו עלינו טונות של כתבות שפורסמו בשנה האחרונה, ואם תעברו עליהם ככה במהרה, תראו שהם נותנים כאן איזה שהן דוגמאות מייצגות של תהליכים של עקירה ודחיקה של תושבים, תוך כדי הקורונה, כלומר לא איזשהו רגע אנחנו בהולד, אנחנו עוצרים את מצב הדחיקה והעקירה, ואנחנו מתייחסים לאנשים בחמלה, כי בכל זאת התנאים האפידמיולוגיים מחייבים סוג אחר של עירוניות, או סוג אחר של זכויות לעיר. וכשהתחלנו לחשוב על הדברים האלה, זה כמובן תפס אותנו בעיצומו של מחקר ששותפים בו 18 אנשים, חלקם נכנסים, חלקם יוצאים, הילה הייתה חלק ממנו, אבל אני ראיתי שיש הרבה מאוד שיושבים איתנו בקהל, והם חלק מן המחקר הזה, ואנחנו מאוד שמחים. וזה מחקר שמנסה לבחון את התופעה הזאת של עקירה ודחיקה של תושבים מן העיר, ומן הסתם הקורונה תפסה אותנו באמצע, ואנחנו גם כן נשענים על המידע משם כדי לדבר על העיר הקורוניאלית. בהרצאה הזאת אתם תשמעו אותי משתמש ב3 טקסטים שנכתבו על ידי פלורידה ואחרים, בן ואחרים, והרפרטואר המיוחד מטעם האו"ם לנושא דיור, בלה קרישנן, 3 כתבו טקסטים ואנחנו נתייחס אליהם בהמשך של הדברים. אז למעשה אנחנו מייצגים את העיר בימי הקורונה במושג העיר הקורוניאלית, והיא כמובן מהדהדת לכולנו את העיר הקולוניאלית, כלומר איזשהו מושג שמסמל תקופה, תהליך וגם כן מהות. בעיר הקורוניאלית סדר הדברים מתחיל בפלישה, פלישה פוגענית צריך לומר, אל תוך מרחב חיים חי ומתפקד. היא למעשה משנה את כל סדרי העולם במובן הזה, היא מערערת יחסים חברתיים, היא מערערת את היחסים הכלכליים ומגדירה אותם מחדש, ומן הסתם גם כן היא עושה את זה גם לגבי הפוליטיקה. העיר הקורוניאלית היא לא רק מונח תיאורי עם איזשהו תוקף מוגבל לעידן של המגפה, היא גם כן מהדהדת את מה שהיה לפני כן, ולכן גם כן השימוש כאן בעיר הקולוניאלית הוא מאוד חשוב, אבל היא גם כן טריגר להתחיל לחשוב על איך ייראה העידן החדש, וכמובן גם כן העידן החדש יהיה מלווה בשינויים שהם כלכליים, פוליטיים, מרחביים, ואנחנו חושבים שזה יימשך הרבה זמן אחרי שהמשבר יגיע לקיצו, כלומר אם יש איזשהו חלום שעברנו תקופה
ואנחנו במקום אחר, אני מניח שזה לא בדיוק יקרה. אני רוצה גם כן להציע את העיר הקולוניאלית כפריזמה מתודולוגית, כלומר לשאול על מה אנחנו מסתכלים. ואנחנו מסתכלים בעיקר על המבנה האזרחות של העיר. ובמובן הזה הקורונה, או העיר הקולוניאלית, היא למעשה מדגישה דברים, היא מבליטה דברים שהם חלק מבנים מהעיר. אבל היא גם משנה, וצריכים לשים לב, היא לא רק מבליטה את המבנה העירוני, אלא היא גם כן משנה אותו. ומה שבעיקר מראה לנו, היא מראה לנו את הפגיעות מצד אחד בזכויות של תושבים אל העיר, את ההיררכיה בין קבוצות בדבר פוטנציאל הפגיעות בזכויות אל העיר, ואלו כמובן תהליכים שזיהינו אותם קודם לכן, אבל עכשיו הם הרבה יותר בולטים והם הרבה יותר חדים. הם הרבה יותר בולטים והם הרבה יותר חדים, כי אנחנו מצליחים לזהות כאן שני כשלים מבניים. כשל אחד הוא כשל פנימי, כלומר מראש מבנה הזכויות האזרחי של העיר היה רופף וכמובן לא שוויוני, וזה כמובן בניגוד לכל התיאוריות שמניחות שהעיר כאיזשהו מרחב מייצג ליברלי היא מהות השוויון. ומן הצד השני אנחנו רואים גם כן שיש איזשהו כשל מבני חיצוני. המדינה פתאום, האפרטוס של המדינה נכנס לנו לתוך העיר ומשנה אותה, הוא מעקר את העירוניות מתוך העיר, שזה דבר מאוד מעניין. כלומר, הסגרים וכל הדברים האלה הפכו את העיר ללא עיר. ופתאום אל מול כל השיח של העיר הגלובלית והחלשות המדינה, והנה מופיעה לנו כאן סדר עולמי פוליטי חדש מבוסס ערים, אנחנו רואים פתאום שהקורונה מחזירה לנו את המדינה, את האפרטוס של המדינה, בכוח הדכאני שלו שלמעשה מעקר את העיר מעצמה. אנחנו באופן אז אולי באמת צריך להגיד את הטענה שהייתי צריך להגיד אותה, שזה העיר הקולוניאלית היא חושפת אם ככה את המבנה המעורער של האזרחות העירונית, ואת החולשה מול ריכוז סמכויות דרכוניות, צריך לומר, בידי המדינה. יש לנו למעשה איזשהו מצב צבירה נרחב של דחיקות והכירות שאני עליו תכף אדבר, שבו אוכלוסיות למעשה חשופות הרבה יותר מבעבר לסכנה של דחיקות והכירות. אורן, אני לא שומע אותך נכנס לדבריי, וזה ככה, הדממה הזאת היא מציקה לי. אתה שם? אורן, אתה מיוט אבל. נכון. אני אומר, אתה מתנסח כל כך יפה ורהוט, אסור לקלקל, אסור לעצור שור בדישו, כמו שאומרים. אוקיי, אז אני אמשיך לדוש. אנחנו למעשה לא מסתכלים כמובן, אין לנו אפשרות, בטח לא ברבע שעה שהוקצתה לנו לדון על המבנה האזרחות בעיר הקולוניאלית, ולכן אנחנו מסתכלים על case study, וה-case study הוא חוזר אל המחקר שדיברנו אליו, הוא למעשה דחיקות והכירות. זה כמובן איזשהו תרגום לא לגמרי מוצלח, אפשר לומר, של המושג displaceability, אבל דווקא העובדה שנאלצנו לפרק אותו לדחיקות והכירות, אני תכף אראה גם שזה סוג של יתרון, כי הוא מרחיב לנו את האפשרויות. אז כמובן המושג דחיקות והכירות, שתכף אני אעמוד על טיבו או על טיבם, נגזר מהמושגים דחיקה והכירה. ודחיקה והכירה למעשה מייצרת לנו איזשהו קשת של דחיקה של אנשים באופנים שאנחנו נכנה אותם בשם אלימות רכה, כן, תהליכים כלכליים, ג'נטריפיקציה וכיוצא בזה, ועד הכירה שהיא הרבה יותר כוחנית והרבה יותר פיזית. אבל אנחנו רצינו לקחת את זה צעד אחד קדימה, רצינו להגיד, לא מדובר כאן רק במצב שבו אנשים צריכים לעזוב את המרחב שבו הם גרים, שהם צריכים להימלט או להותיר מאחור את הבית שבו הם גרים, אלא גם כן מצב הדרגתי או מהיר, כן, דחיקה או עקירה, של שחיקת זכויות אל העיר. כלומר, אם אני מאבד חלק מן הזכויות שהיו לי אל העיר, אני למעשה יכול להתחיל לדבר על דחיקה. ואם זה נעשה בצורה אלימה ומהירה, זה עקירה, אם זה נעשה בצורה איטית, ובדרך כלל שזורה בתוך תהליכים כלכליים, אז אנחנו נדבר על דחיקה. אז מה זה עקירות ודחיקות? עקירות ודחיקות למעשה לוקחים את עוד צעד אחד, מרחיב, ומתחילים לדבר על הפוטנציאל. כלומר, אני לא שואל את השאלה אם אני עובר תהליכים של דחיקה או עקירה בתור תושב בעיר, אלא אני מתחיל לשאול שאלות אחרות. אני מתחיל לשאול שאלות על החרב שמתקתקת מעל ראשי. מתי היא תנחת? מתי יבוא הרגע שבו הזכויות שלי לעיר ילכו וישחקו, ואיך? האם זה יעשה בצורה מהירה?
עקירה, או שזה יעשה בצורה איטית, דחיקה. אז המציאות הזאת, אם ככה, של דחיקות ועקירות, שאיננה חייב להתממש, אבל עצם קיומה כפוטנציאל הוא כבר משהו שמשנה ומאיים על מבנה האזרחות העירונית, הוא קיים תמיד בערים. ואנחנו כמובן רוצים להסתכל עליו דרך המציאות הזאת של העיר הקולוניאלית. אורן? מצוין. לא? אפילו אתם רואים, אני מקבל גם כן ציונים תוך כדי. זה מדהים, אתה יודע, אתה 20 שנה כבר לא נתת לי ציונים, נכון? זה כבר עבר הרבה זמן. אורן היה פעם המנחה שלי, אגב. אז למסקנה הזאת הגענו בדבר הדחיקות והעקירות, באמצעות ניתוח שביקש להסתכל על התופעות משתי זוויות, לא מקריות. אחת אנחנו מכנים אותה בשם צפון מערבית, והשנייה היא דרום מזרחית. אנחנו לא רוצים לבדל יותר מדי בין הזוויות האלה, אנחנו רוצים דווקא להסתכל על הקשת של האפשרויות שנמתחת בין שתי הזוויות הללו, ושאנחנו מדברים על זוויות, אנחנו למעשה מדברים על, כמובן, על פרספקטיבה, אנחנו יותר מעניין אותנו הצדדים האפיסטמולוגיים, ומכאן גם כן את המשמעויות הפוליטיות, שקשורים בשאלה על מה מסתכלים ומבעד למה מסתכלים. איזה סוג של נתונים אנחנו אוספים? אז איזה תופעות עירוניות אנחנו רוצים להסתכל? כשאנחנו מדברים על הזכות לעיר, על מה אנחנו מסתכלים? האם אנחנו מסתכלים על המצבה של האוכלוסייה שיכולה לצאת ולעבור לבית השני שלהם בפרברים כי צפוף להם מדי בעיר, או שאנחנו מבקשים להסתכל על התושבים שגרים בסלאמס ובצל הקורונה הורסים להם את הבתים. עכשיו, אלה שאלות כמובן שלכאורה נראות שאלות מתודולוגיות או שאלות אפיסטמולוגיות, אבל כמובן הן מקפלות בתוכן משמעות פוליטית מאוד חשובה, ואם אנחנו בזיקה אל העיר הקולוניאלית, אז כמובן אתם צריכים קצת להבין את החשיבה האפיסטמולוגית שאנחנו מבקשים כאן להניח. אם יהיה לי זמן אני אכנס לעוד זווית שלמעשה מגשרת בין שתי הזוויות שאני מיד אנסח אותן, וזאת היא הזווית שאני אכנה אותה, זווית התיקון, ככה, שם לא מוצלח. ארז, אני רוצה להוסיף פה. ארז דורן 5 דקות רק. 5 דקות. היות וההצגה הזאת היא קונספטואלית, ואני חושב שבחודשים, בשנים הקרובות גם תקבלו מאיתנו לא מעט, יחד עם החוקרים והחוקרות שלנו, הרצאות אמפיריות. היות וזה קונספטואלית, אז חיפשנו טקסטים שהם בקצוות של המנעד. אז יש טקסט אחד של ריצ'רד פלורידה, שנוגה גם מכירה אותו היטב, והוא הדוגמה המייצגת ביותר לטקסט צפוני, הסתכלות צפונית מערבית על העיר, ומצאנו טקסט של כמה מהעמיתים שלי שעובדים על הדרום והמזרח הגלובלי, ולכן תסתכלו על שני הטקסטים האלה כקצוות של מגוון האפשרויות התיאורטיות להבין את העיר הקולוניאלית. נכון מאוד. אז אנחנו נתחיל דווקא מהזווית הצפון מערבית, כי היא קרובה יותר לנוגה, וזאת הסיבה היחידה שאנחנו מתחילים איתה. ובאמת, כמו שאורן אמר, אז הטקסט הזה של פלורידה והחברים מסתכל על ניו יורק, לונדון ומדריד, וכאן אנחנו נתנו דוגמה מניו יורק, ותסתכלו לרגע על התמונה הזאת, על המפה הזאת שמופיעה כאן לפניכן, היא מראה את שיעורי התחלואה ביחס למספר התושבים. כנראה לא אותה שקופית שאתה מסתכל. אצלי לא רואים, כן. לא העברת. אנחנו עוד בעיר הקולוניאלית. מה את אומרת? ועד עכשיו לא אמרתם לי, אני כל הזמן בדעה שאתם צופים אדוקים במצגת שלי. זה נתקע? עכשיו? הנה, עכשיו אחד אחורה. אנחנו בדרום מזרחי. כן. עכשיו אתם רואים את המפה? כן. רואים. יופי. אז המפה הזאת היא מפה מרתקת, זאת מנהטן, ברוקלין, קווינס, ניו רושל, שזה שכונה חרדית, ברונקס, ארלם וכיוצא בזה. אבל מה שמעניין כאן זה ככל שהגוונים כהים יותר, שיעור התחלואה ל-100,000 איש הוא גבוה יותר. ותסתכלו איזשהו פלא מאוד מדהים, מנהטן, שזה החלק הכי צפוף בניו יורק, הוא החלק שיש בו הכי פחות תחלואה, וכולכם בוודאי שואלים למה, אז התשובה היא מאוד פשוטה. כי רוב האנשים, 40% מהתושבים שגרו במנהטן, למעשה עזבו את מנהטן בתקופת הקורונה. הם הלכו לבתים השניים שלהם בפרברים שנמצאים מחוץ לניו יורק. וככה אנחנו מצליחים להסתכל, אנחנו רואים שלא צפיפות הדיור, שזה פרמטר שמסתכלים עליו, אלא דווקא דפוסי העבודה הם אלו שקובעים בעיקר את שיעורי התחלואה מהקורונה. עכשיו תיקחו את זה רגע לאיזשהו מקום, אנחנו מסתכלים על אינדיבידואלים, לא על קהילות, אנחנו מסתכלים על נתונים סטטיסטיים,
אנחנו מסתכלים על שיעורי תחלואה, אנחנו מנסים להסתכל עליהם דרך עבודה ודרך דיור, זה הרעיון של הפרספקטיבה הצפון-מערבית. כלומר, זה לא רק שהיא בוחרת להסתכל על ערים ניו יורק, לונדון וכיוצא בזה, אלא היא בוחרת להסתכל על סוג מסוים של נתונים שאנחנו נכנה אותם צפון-מערביים. לעומת זאת, עכשיו תגידו לי אם זה רק שנייה, ארז, המשתנה הכי חשוב בשבילם זה היה צפיפות העבודה. לא רק צפיפות המגורים, אלא צפיפות העבודה. איזה עבודה יש מגע, איפה יש מגע בנסיעות לעבודה, אז הכל כלכלי והכל פרטני. אוקיי, עובר אליך. אוקיי? עכשיו, לעומת זאת, שאתם מסתכלים על הקצה השני של הקשת, כן, על הטקסט של בן וחובריו, שמייצג מבחינתנו את הזווית הדרום-מזרחית, אנחנו כאן מתחילים לראות דברים אחרים. עכשיו, אני אפנה אתכם לקרוא תוך כדי את מה שכתוב כאן על ה-Reading in the Pandemic, עם ה-Collective Life, שזה למעשה המושג שחשוב לנו כאן להדגיש. אנחנו רואים למעשה צורת ההתבוננות היא שונה לחלוטין. אז קודם כל, הערים שהם הסתכלו עליהם היא כבר מעניינת שלעצמה, זאת דלי, סן פאולו, ז'קרטה ויואנסבורג, כלומר, כולם במוצר, הם, לא רק שהן ממוקמות בדרום, אלא לטענת החוקרים הם גם כן מייצגים עירוניות דרומית, ומה שהם מתמקדים עליו זה הנושא הזה של ה-collective life, כלומר, קודם כל, ההתבוננות היא על הקהילה, הקולקטיב, לא על... ומנסים להסתכל על האופן שבו הקהילות מתארגנות במציאות של קורונה, בהינתן שמושגים של סגר, ריחוק חברתי, עבודה מהבית, עבודה מהרחוב, עיר חכמה וכיוצא בזה, הדברים האלה למעשה לא רלוונטיים בכלל, כלומר, אין בכלל, אפשר להצהיר עליהם בתקשורת, אבל בחיי היומיון בתוך הסלאם זה ממש לא משנה שום דבר. ומה שאנחנו רואים שם, ובאופן מרתק, משהו שהתחיל גם, ה-before כאן הוא מאוד מאוד חשוב, אבל גם כן מה שקורה תוך כדי, זה האופן שבו הקהילות מעצבות את החיים שלהם על מנת להסתדר בחיי היומיום, על מנת לשרוד. תזכרו את העבודות של בייטה בעניין הזה, הן מאוד חשובות, אבל כאן כמובן הם מייצגים לנו תצורת התבוננות מעט אחרת, הרבה יותר גיאוגרפית, הרבה יותר אורבנית, והסיפור הזה מתחיל לצייר לנו דפוס מחקרי חדש, או שונה, או אלטרנטיבי, שבו אנחנו בוחנים את האופן שבו הקהילות פועלות, חיות, תנאי החיים שלהם, ההתארגנות שלהם, הסיטואציות הקולוניאליות שנכפו עליהם, זהויות, אתניות, וכיוצא בזה, כל הדברים האלה פתאום מתחילים להיראות לנו בצורה שונה. כמה זמן יש לי, נוגה? כן. הוא נגמר, אבל תיקח 2 דקות כדי לסיים. אז אני אקח 2 דקות. אז יש לנו עוד זווית אחת שאנחנו לא נכנסים אליה יותר מדי, אבל אני רק אציין כמה מילים. ארז, שנייה אחת, ארז, עוד הערה אחת, לסיכום הדרום הגלובלי, או הדרום המזרח הגלובלי, אם פלורידה וחובריו דיברו על משתנה אחד מכריע שמסביר את הכל, הצפיפות בעבודה והנסיעה אליה, החוקרים האלה מדברים על מגוון, הם מדברים על זווית פלורוורסלית, במקום יוניברסלית. ואז הם מדברים על המרחבים הציבוריים, על הרחובות, על השווקים, על היומיומיות שהיא כולה במרחב הציבורי, על מסגדים, על כנסיות וכו' וכו'. שימו לב, הגישה להבין את העיר היא גישה שאנחנו קוראים לה גישה הדרום-מזרחית. אין משתנה אחד קבוע, אנחנו צריכים להיות גמישים ולהבין וגם להתערב, כמו שהם אומרים, בשיטת האקיופנצ'ר, בשיטת המחטים הסיליות. ולא בסגרים אוניברסליים, שכמו שאנחנו רואים גם בארץ, לא פותרים הרבה. טוב, הזווית השלישית שאני לא אכנס אליה יותר מדי של בעלה קרישנה, מתסכלת בעיקר על התיקון, מדגיש שם, נותן הרבה מאוד דוגמאות בעולם, שבו מדינות ורשויות יצרו כל מיני תנאים זמניים בדרך כלל, וזאת אחת הבעיות שלהם, של הקלות במשכנתאות, הקפאת שכר דירה וכיוצא בזה, על מנת באמת למנוע עקירה ממשית של משפחות מהעיר. אחד הדברים היפים שעשה בעלה קרישנה, זה שהוא מיפה לנו מי הקבוצות הפגיעות ביותר בעיר הקורניאלית, ויש לכם פה את הרשימה, היא רשימה אני חושב שכסוציולוגים אתם בוודאי מכירים אותה, אין בשום דבר חדש, אבל מה שיפה היא לא נשענת רק על המושגים האלו של כמה כסף אני מרוויח בשנה, ולפי זה בואו נראה מה הסיכוי שאני אקום ואני אעזוב את העיר, אלא היא מתחילה כבר להסתכל על פילוחים גילאיים, מגדריים, אתניים כמובן, וכיוצא בזה. אז אני אדלג קצת על העבודה של בעלה קרישנה, כי היא מאוד
אולי עוד משפט אחד, הוא מזהיר אותנו, היות והוא הדווח של האום, הוא מדווח לאספה הכללית של האום, הוא מזהיר אותנו מאוד שאחרי כן, אחרי המשבר הרפואי, הוא מזהיר אותנו שזה הופך להיות משבר דיורי גלובלי, ושאנחנו צריכים להיערך אליו בתור מתכננים, אורבניסטים, סוציולוגים, אני חושב שזאת אזהרה מאוד משמעותית. נכון, וגם ליקטנו לכם תמונות, ותסתכלו כאן, זה תמונות מאוד מעניינות, כי יש כאן עוד צד מאוד חשוב לתיקון, ובזה אנחנו למעשה מסיימים, זה כמובן המחאה. העובדה שהקהילות מכל עירוניות וקבוצות מכל הערים בעולם למעשה יוצאות ותובעות את הזכות שלהם אל העיר, תובעות את התיקון מפני אותה דחיקות והעקירות שקיימת בלאו הכי בעיר והלכה והתעצמה בתקופה הזאת של הקורונה. ומשפט סיכום זה, אנחנו חושבים שהמשבר של העיר הקורניאלית חושף וגם כן מאיץ בעיות מבניות במבנה האזרחות העירונית, וכמובן גם כן את השורשים הגלובליים, הקולוניאליים, הקפיטליסטיים של המבנה של האזרחות של העירונים, אבל גם כן מתוך המשבר הזה, שיוצר כמובן מצבי עומק של דחיקות והעקירות, אנחנו רואים גם כן את האג'נדות של התיקון, שהן חשובות, הן חשובות מאוד, ואני חושב שהן חשובות לא פחות מאשר בעולם כולו, למרחב שלנו, העירוני, בישראל פלסטין, שהוא כאילו מטמיע אל תוכו גם את הדרום-מזרחיות וגם את הצפון-מערביות, אבל כמו בכל הערים בעולם, הוא גם כן משווה לניתוח ביקורתי ותיקון מבני, ורצוי כמה שיותר מהר, ואם אנחנו מדברים על ניתוח ביקורתי, אז אני בטוח שהוא יצא מאיתנו ואיפשהו פה מהמרחב הזה. הרבה תודה על ההקשבה. תודה לכם, ארז ואורן. אני בטוחה שאני מדברת בשם כולם שזה פתח את התיאבון, ואני מקווה שנספיק לחזור בדיון גם לדוגמאות ומחשבות קונקרטיות על המקומות שצריך להתבונן עליהם פה בישראל פלסטין. ואנחנו עוברים להרצאה הבאה של דוקטור רבית חננאל, שתציג עבודה משותפת שלה ושל דוקטור רם פישמן ודוקטור נחומי יפם, החוג למדיניות ציבורית באוניברסיטת תל אביב. רבית היא חברת סגל בכירה בחוג למדיניות ציבורית, והיא ראש המעבדה להתחדשות עירונית. היא מתמחה במדיניות עירונית, במדיניות תכנון ובמדיניות דיור. אלייך רבית. תודה נוגה. ומנפלאות הזום, אז אני ממש השנייה חזרתי אחרי שהאינטרנט נפל אצלי בבית, אז אני הפסדתי חצי מההרצאה שלכם והגעתי בדיוק לעכשיו, וגם המחשב פתאום נכבה, אז אני גם עם המחשב של הבת שלי, אבל נראה אצליח להעביר את זה. אני רק מתקנת שאני ראש המעבדה למדיניות עירונית. בואו נראה אם המצגת הצליחה לעלות. אתם עוד לא רואים, נכון? עוד לא. שנייה. share screen. צריכה לשתף את זה. ועכשיו אתם רואים? כן, עכשיו אנחנו רואים. יופי. טוב, אז שלום לכולם, וצהריים טובים. אני אציג מאמר משותף שלי עם שני קולגות שלי מהחוג, דוקטור נחומי יפם שהיא חברת סגל חרדית חשוב לומר, ודוקטור רם פישמן שהוא כלכלן פיתוח. המאמר שלנו בעצם בודק באיזו מידה ה-urban diversity, או מידת ההטרוגניות או ההומוגניות השכונתית, מהווים למעשה פקטור שהוא מגן עלינו, נותן לנו איזושהי חסינות אפידמיולוגית במקרה של מגפות כלל עולמיות, כמו מקרה הקורונה, כאשר אנחנו בעצם מן הסתם מתמקדים במקרה של הקורונה, ושגבה כבר מעל 100 מיליון קורבנות בעולם, ולא צריך להכביר במילים, אבל בישראל וגם בעולם הקורונה, וזה גם מתקשר מאוד להרצאה של ארז ואורן, הקורונה בעיקר גבתה קורבנות בקהילות סגורות, בקהילות הומוגניות, שהן קהילות סגורות, ובהקשר הזה הקהילה
אנחנו מתמקדים למעשה בחרדים בישראל, לא רק בגלל שזה מאוד מאוד פוטוגני ונמצא עכשיו בראש הכותרות, אלא בגלל שזה, למעשה יש לנו פה אפשרות להראות מנעד של שכונות. בעצם המחקר שלנו, מטרת המחקר היא לבחור באיזו מידה אסטרטגיית התכנון העירוני משפיעה על מידת החסינות של השכונה בפני מגיפה עולמית כמו הקורונה. באופן ספציפי אנחנו בוחרים את הקשר בין מידת ההומוגנית של השכונה לבין ההסתברות לחלות בקורונה. אנחנו מתמקדים באוכלוסייה החרדית, מכיוון שהאוכלוסייה החרדית היא אוכלוסייה סגורה שחיה בשכונות נבדלות, אבל בשנים האחרונות, נכון? בשנים האחרונות האוכלוסייה החרדית עוברת הרבה מאוד תמורות שמשנות גם את הפיזור הגיאוגרפי שלהם, גם את הפיזור המרחבי שלהם, ואנחנו רואים הרבה מאוד חרדים שעוברים לגור בשכונות הטרוגניות, שהם עדיין חרדים לגמרי, זאת אומרת, זה לא משנה את מידת החרדיות שלהם, ולכן יש לנו פה מצב שמאפשר לנו לבדוק אוכלוסייה שהיא מבודלת, אבל שהיא חיה ברמות שונות של urban diversity, או ברמות שונות של סגירות כלפי, או פתיחות כלפי העולם, אפשר להסתכל על זה משני הכיוונים, ולכן זה דרך טובה בשבילנו כחוקרים, בשבילי כחוקרת עירונית, לחקור את ההיבטים האלה גם ברמה הפרקטית וגם ברמה התיאורטית. כאשר ממש בקצרה על האוכלוסייה החרדית, אז האוכלוסייה החרדית החלה להתפתח בסוף המאה ה-18 כחלק כאנטיתזה לתקופת הנאורות, שבעצם בתקופה הזאת חברות שונות, ובטח האוכלוסייה היהודית התחילה להיפתח יותר לעולם, והחלה להתפתח האוכלוסייה היהודית החילונית. המטרה שלה, רגע, סליחה, אני לא רואה את המצגת, אני מצטערת, אני פשוט עם מסך שאני לא רואה כלום, אז תסלחו לי, אני בכלל צריכה עכשיו לדבר על ה-urban diversity, נכון? ואצלי כזה... אנחנו רואים את בטלפון? את בטלפון? אני עם שני מסכים שונים, עם שני מחשבים שונים, שעכשיו אני הורדתי את זה בכלל מה-one drive שלי במהלך השיחה שלכם, אז סליחה, אני בקושי רואה את זה. אם אני אשים משקפיים, אני רואה רק מסך אחד, אז אני אפילו לא יודעת אם אני יכולה לשים משקפיים או לא, צורות של סקנים. אז סליחה. אז המסגרת התיאורטית של המחקר עוסקת ב-urban diversity, כמו שאמרתי, נקודת המוצא היא העובדה שהגישה הזאת, ובמיוחד ה-social mix, גיוון של אוכלוסיות, אבל גם מגוון של שימושי קרקע וצורות שונות של דיור ופעילויות שונות, משפיעים לטובה גם ברמה החברתית וגם ברמה הכלכלית, על העיר, על החיות של העיר, והופכים אותה לעיר יותר צודקת עבור אוכלוסיות מגוונות. כאשר במחקר הזה, מה שאנחנו עושים זה מנסים לעשות צעד קדימה, ולבחון לראשונה את ההשפעה של אסטרטגיות תכנון עירוני, ובאופן ספציפי, את ההשפעה של גישת הגיוון החברתי, ה-urban diversity, על בריאות הציבור, ועל חסינות של חברי הקהילה מפני מגפות. ותכף אני אראה לכם איך עשינו את זה. אז עכשיו, 60 שניות על חרדים, אז כמו שאמרתי, האוכלוסייה החרדית בעצם המטרה שלה הייתה להגן על לשים חיץ בינם לבין אורח חיים המודרני החילוני, ולכן הם חיים כקהילה סגורה, בתוך מה שהם קוראים לזה, ה-walls of holiness, החומות של הקדושה שהם בונים, כאשר אורח החיים החרדי הוא אורח חיים בדלני, שנוגע לכלל היבטי החיים. חשוב לומר שבעולם קיימים כ1,800,000 חרדים, שמהם 1,000,000 חיים בישראל, כ500,000 חיים בארצות הברית, והשאר במקומות אחרים בעולם. הקהילה החרדית הישראלית היא סגורה במיוחד, מכיוון שהקהילה הזאת, בשונה מקהילות אחרות, כמו הקהילה האמריקאית לדוגמה, הם חברה של לומדים, כלומר, הגברים הם society of learners, מה שנקרא, הגברים בהם לומדים, הם לא יוצאים לעבודה, כמו שאנחנו יודעים, ולכן הם הרבה יותר בדלנים, מקהילה הרבה יותר סגורה, מקהילות חרדיות אחרות בעולם, שבמידת החרדיות שלהם הם חרדים, לא פחות חשוב לומר. בשנים האחרונות הקהילה החרדית עברה שינויים משמעותיים, שהשפיעו על הפריסה המרחבית שלה.
עד לשנות ה-80 הם התגוררו בעיקר בתור מה שנקרא המשולש החרדי, שזה ירושלים, בני ברק ואשדוד, ומשנות ה-90, כתוצאה מהריבוי הטבעי הגדול והמחסור בדיור, בעצם אנחנו רואים שקורים שני דברים, גם מוקמות רשויות מקומיות חרדיות, רק חרדיות, כמו מודיעין עילית, ביתר עילית ואילת, וגם הוקמו שכונות חרדיות בתוך יישובים לא חרדים, כמו רמת בית שמש, שבמקור היא יישוב לא חרדי, אבל הוקם ביישוב חרדי. מה שעוד אנחנו רואים, שהחל משנות ה-2000, המגמה הזאת התרחבה. וחרדים רבים, בעצם גם חרדים שהם יותר ליברליים, אבל גם חרדים מיינסטרים, וזה במיוחד מה שחשוב לי להדגיש, הם החלו לעבור לשכונות חילוניות בערים הטרוגניות. זה קורה בעיקר במקומות מוחלשים, בשכונות מוחלשות, שבהם ערכי הדיור הם נמוכים, ומה שקורה זה שבעצם הם עוברים לשכונה הזאת, ואנחנו רואים, אם דיברתם אורן וארז על עקירות או דחיקות, אז אנחנו רואים למעשה שהאוכלוסיות המוחלשות באותם אזורים בעצם נאלצות לעזוב את השכונות האלה, שהן שכונות המקור שלהם למעשה. אנחנו רואים את זה כמעט בכל הערים, בכל הארץ. אז חל שינוי, ואנחנו רואים חרדים שנכנסים לשכונות הטרוגניות חילוניות. מערך המחקר שלנו כולל שני בסיסי מידע מאוד מאוד משמעותיים. בסיס המידע הראשון זה בעצם הנתונים של משרד הבריאות על רמת התחלואה בקורונה, והבסיס השני זה נתונים של חברה פרטית בשם פוינטס מיפוי עסקי, שמה שהם עושים זה הם למעשה יצרו מדד הטרוגניות או הומוגניות, זה אותו דבר, שהם פיתחו לצורך עסקי, הם בעצם מייצרים נתונים ללקוחות בשביל לדעת איפה להקים כל מיני סניפים של למשל קופות חולים, סופר פארם, בנקים וכדומה, ולכן הם צריכים מיפוי טוב של האוכלוסייה, ולכן יש להם ניתוחים ברמת השכונה, והם יצרו למעשה את המדד ההטרוגני. מה זה מדד ההטרוגני? הם בכל שכונה בארץ, הם בעצם עוקבים אחרי אוכלוסיות ספציפיות, ותכף אני אראה לכם איזה אוכלוסיות אנחנו בחרנו לבחון, והם בודקים עד כמה השכונה היא הטרוגנית או הומוגנית. זאת אומרת, הם קוראים לזה ההומוג'ניטי רנק שלהם, ובעצם יש לנו חלוקה ל5 מדדים, מ1 עד 5, בהתאם למידת ההומוגניות של השכונה, ש5 זה שכונה שהיא very high, זאת אומרת היא מאוד מאוד הומוגנית, שהאוכלוסייה בה היא בין 70 עד ל100% הומוגנית, high זה בין 50 ל-70, medium זה בין 20 ל-50, weak זה בין 10 ל-20, וה-hardly present זה בין 0 ל-10%, כאשר לצורך המחקר אנחנו לקחנו את ערכי הממוצע של הטווח הזה, בשביל לבחון את כל אחת מהשכונות. חשוב לומר שהמדד של פוינטס הוא המדד שמשמש את משרד הבריאות לפרסום נתוני הקורונה לפי שכונה. לכן יכולנו להצליב בין שני המדדים האלה, בין מדד ההטרוגניות או ההומוגניות של פוינטס, לבין מדד נתוני הקורונה, כי בעצם הם משתמשים באותם נתוני שכונות, באותם חלוקה לשכונות. מה עשינו? זה היה השלב מה עשינו למעשה בשלב הראשון? רבית, אני רק אגיד שיש 5 דקות. אוקיי, אז אני אעבור מהר. מה שעשינו זה הצגנו בהתחלה סטטיסטיקה תיאורית, ולאחר מכן אנחנו בדקנו רגרסיות, לראות האם המשתנים אחרים משפיעים על הממצאים שלנו, ואני אעבור ישר לממצאים. אנחנו בדקנו את ההטרוגניות לפי 3 אוכלוסיות שונות, הטרוגניות לפי מדדים שונים. המדד לגבי האוכלוסייה החרדית, שזה המדד שמעניין ביותר, אנחנו נתעכב עליו, לפי האוכלוסייה הדתית בישראל, ולפי האוכלוסייה הערבית, הנתונים רלוונטיים ל5 במאי, בתום הסגר הראשון. אוקיי? זה חשוב לומר, כי זה השתנה קצת לגבי הערבים, האוכלוסייה הערבית לפחות, ומה שעשינו בשלב הראשון, אנחנו בדקנו את היחס בין גודל האוכלוסייה לבין שיעור נדבקי הקורונה, אוקיי?
כמו שאנחנו רואים, אני רק אומר, זה נמצא פה, שזה מתייחס, אנחנו מתייחסים לכלל מדינת ישראל, 9,123,465 אנשים שמתגוררים ב-2,383 שכונות. אוקיי? אז מה שאנחנו עשינו, זה אנחנו בדקנו איך ההתפלגות של האוכלוסייה, איך האוכלוסייה מתפלגת בין השכונות, ולפי מדד ההטרוגניות ביחס לכל אחת מהשכונות. אנחנו רואים למעשה תראי שקופית. זה נורא קשה עם שני המסכים שאני אחד טלפון ואחד ככה, סליחה. מה שאנחנו רואים למעשה שבאוכלוסייה החרדית, 8.4% מהאוכלוסייה החרדית בעצם נמצאת איזה שקופית אתם רואים עכשיו? את הגרפים או את הקורלציות? אני לא יודעת מה אתם רואים. זה זז, רבית, זה זז כל הזמן. עכשיו את הטבלה. את הטבלה, כן. לא, אתם לא אמורים לראות את הטבלה, אתם אמורים לראות... עכשיו את הגרף, כן, עכשיו זה טוב. כי אני רואה משהו אחר עכשיו, אוקיי, זה אבסורד. סליחה, אני ממש מתנצלת. מה שאנחנו רואים, שלמעשה האוכלוסייה, בואו קודם כל נדבר על האוכלוסיות שאנחנו לא נמשיך להתמקד בהן, האוכלוסייה הדתית-לאומית מתנהגת כמו כלל מדינת ישראל, אנחנו רואים ששיעור הנדבקים הוא מאוד דומה לשיעור, לחלק היחסי שלהם בכלל האוכלוסייה. לגבי הערבים לפחות בנתונים שיש לנו מהסגר הראשון, אנחנו רואים ששיעור הנדבקים הוא הרבה יותר נמוך מהחלק של מכלל האוכלוסייה, אנחנו רואים שב-very high יש לנו 20% מכלל האוכלוסייה הערבית, מכלל אוכלוסיית מדינת ישראל מתגוררת, וזה היישובים הערבים הם יישובים גם שמאופיינים בהתבדלות, ולעומת זאת רק 7% מהמקרים בקורונה. לעומת זאת, בדיוק הפוך, אנחנו רואים אצל האוכלוסייה החרדית, ש8% מהאוכלוסייה נמצאת שם, אבל יש לנו למעשה כמעט 45% משיעור הנדבקים. אם אנחנו לוקחים את ה-high וה-very high, אז ביחד יש לנו 10% מכלל האוכלוסייה החרדית, שזה כמעט כמו כלל האוכלוסייה, 10% מכלל אוכלוסיית מדינת ישראל, שזה כמעט כל החרדים בישראל, ולמעלה מ-50% מנדבקי הקורונה. הנתונים האלה לא מאוד מפתיעים אותנו, אנחנו יודעים אותם, ולראות אותם בצורה מוחשית, זה מעניין. מה שמעניין זה השלב הבא שעשינו, אין לי הרבה זמן, אני יודעת, אבל אני אנסה להציג אותו בצורה יותר, כמה שאני יכולה. מה שמעניין זה השלב הבא. אתם רואים עכשיו את הגרף עם שלושת הצבעים? כן. אוקיי. אז מה שאנחנו רואים זה מה שמעניין זה לשאול את השאלה, זה שככל שיש יותר חרדים, יש יותר נדבקים בקורונה, זה אנחנו יודעים את זה גם מהעיתונות. עכשיו אנחנו יודעים את זה בצורה קצת יותר ברורה, עם מספרים יותר מדויקים. אבל מה שעניין אותנו לבדוק, זה האם הגרף הזה הוא ליניארי, או הגרף הזה הוא לא ליניארי. מה זה אומר ליניארי או לא ליניארי? האם למעשה זה שאתה חרדי, האם ההשפעה היא רק ברמת הפרט? כלומר, זה שאתה חרדי זה אומר שאתה נדבק יותר בקורונה, או שזה אומר קשר ליניארי, או האם מדובר למעשה לשכונה, לסביבה, לעובדה אם אתה נמצא בסביבה הומוגנית או הטרוגנית, לשיעור החרדים האחרים מסביבך, יש השפעה על הסיכוי שלך, על ההסתברות להידבק בקורונה, וזה אומר לא ליניארי, אוקיי? כלומר, אנחנו שואלים, האם חרדי שחי בשכונה הטרוגנית, יש לו סיכוי נמוך יותר להידבק מקורונה? אני חושבת שזאת שאלה מאוד מאוד מעניינת ברמת המדיניות, בטח ברמה של סוציולוגיה אורבנית, מתכננת תרים בשבילי, ומהגרף הזה אנחנו לא יכולים לראות את זה, מכיוון שהמרווחים בין הקטגוריות השונות הם לא שווים. ולכן מה שעשינו זה אנחנו נרמלנו. נגמר לנו הזמן, אבל קחי את 2 דקות. אני ממש בסוף, זה הממצאים. אנחנו נרמלנו בעצם את המרווחים בין הקטגוריות השונות. הדלתות שאתם רואים, זה המשולשים האדומים מייצגים למעשה את הדלתה פר 10% שינוי. אם קצב השינוי היה קבוע, כלומר אם היחס היה לינארי ולא הייתה השפעה לסביבה, אז המשולשים האדומים היו צריכים להיות גם באותו גובה וגם באותו מספר. אבל אנחנו רואים שיש השפעה שונה למידת ההטרוגניות של השכונה על הסיכוי להידבק בקורונה,
בשלב הבא מה שעשינו, זה רצינו לבדוק אם הממצאים שלנו נובעים מדברים אחרים. האם העובדה שהשכונה אולי יותר ענייה, או יותר צפופה, או מידת השימוש בטכנולוגיה, או שיעור הילדים מעל גיל 15 בשכונה, משפיע על מדד ההטרוגניות הזה, וביצענו רגרסיות, ביצענו את זה בשני מודלים שונים, ובשניהם אנחנו מצאנו למעשה שהקשר הוא מאוד יציב, ולא מושפע מהמשתנים האחרונים, ומובהק ברמה הסטטיסטית, אז עשינו את זה גם ברמה של ה-Poisson מודל, וגם ברמה של ה-OLS linear, ואני אקפוץ על הממצאים, אני רוצה, ממצאי המחקר בעצם, אני אגיד ממש במשפט, ממצאי המחקר מצביעים על קשר לא ליניארי בין מדד ההטרוגניות של השכונה לבין ההסתברות לחלות לקורונה, הכוונה לכך שהסתברות לחלות בקורונה בשכונות מעורבות, גם של חרדים נמוכה יותר משמעותית מאשר בשכונות הומוגניות של חרדים. והקשר נמצא מובהק ויציב, גם כאשר פיקחנו על משתנים משמעותיים נוספים, כמו צפיפות דיור ומספר ילדים בשכונה, מכאן שלמידת ההטרוגניות של השכונה יש תפקיד בשיעור ההדבקה בקורונה. זה משהו שמאוד מאוד חשוב לנו לומר את זה כמתכנני ערים. כלומר, הממצאים מדגימים את הדרך שבה ה-urban diversity, או במקרה הזה חוסר ה-urban diversity, ובמיוחד social mix, משפיעים על הקהילות מסוגרות שמתנגדות לדייברסיטי. זה לא הצפיפות, זה לא רק הצפיפות, זה לא רק המאפיינים הסוציו-דמוגרפיים, ואפילו לא מידת החשיפה לטכנולוגיה ולאינטרנט שבהכרח מובילים לחלות, אלא בייחודיות של אורח החיים הבדלני. המשפחות החרדיות שחיות בשכונה הטרוגניות חיות גם אותו אורח חיים חרדי, אבל מידת הבדלנות שלהם כלפי העולם ומחיי היומיום היא יותר נמוכה, וזה מה שמסביר את הקשר הלא ליניארי בין ההסתברות לחלות לקורונה ומידת ההטרוגניות החרדית בשכונה. לכן ייתכן שבמידה של מגפה כלל עולמית, כמו הקורונה, ה-urban diversity מהווה פקטור מגן, במקרה הזה בשונה מהון חברתי, ובהקשר של תכנון עירוני ומדיניות ציבורית, חשוב מאוד מאוד לומר שבימים האלה קיים דיון ציבורי בשאלה אם לבנות שכונות חרדיות הומוגניות, או לשכן חרדים במסגרת שכונות קיימות, וכאן אנחנו רואים בבירור שמידת ההומוגניות של הקהילה החרדית משפיעה לרעה על החוסן הבריאותי שלהם, ואני חושבת שחייבים לקחת את הממצאים האלה בחשבון במדיניות הציבורית. תודה. סליחה על כל הבלגן. תודה רבה רבית, ולמרות הקשיים הטכניים, אני חושבת שהמסר מאוד ברור. את גם תראי בצ'אט שהוא עורר אותנו למחשבות ותגובות, ואני חושבת שגם באופן אישי עשית איזושהי קונקרטיזציה להצעה התיאורטית שאורן וארז מציעים, של להסתכל על עוד סוגים של משתנים. אנחנו נעבור להרצאה הבאה של דוקטור הילה צבן. הילה היא מרצה בכירה וראש המחלקה לניהול תיירות ומלונאות במכללה האקדמית כנרת. היא סוציולוגית ואנתרופולוגית בהכשרתה, וראשת קהילת סוציולוגיה אורבנית באגודה הסוציולוגית הישראלית, שבעצם כניסה את כולנו לכאן. הילה חוקרת ג'נטריפיקציה, התחדשות עירונית, ניידות והגירה פריבילגית והשפעתן על ערים, וגם אזרחות עירונית ושאלות של מורשת וזיכרון בעיר. תודה נוגה, רגע אני רק הסתבכתי שנייה עם אוקיי. רואים טוב? רואים טוב, כן. יופי, אוקיי, אז אני רוצה לדבר איתכם על מה זה בעצם, מה זה ג'נטריפיקציה טרנס-לאומית, ולמה זה יכול לצמוח בעת משבר, ונתחיל קצת במה זה בעצם ג'נטריפיקציה, לפני שאנחנו מגיעים הלאה. אני מניחה שכולכם או רובכם מכירים את התהליך הזה, שהוא תהליך חברתי ומרחבי, שבמסגרתו אוכלוסייה ממעמד בינוני, עוברת לגור בשכונות של מעמדות נמוכים יותר, ומייצרת שינוי הדרגתי של האזור, ובאיור הזה אפשר לקבל רמזים לסוג השינויים שבאים לידי ביטוי בדיור שנראה אחרת, באוכלוסייה שמשתנה, צעירה יותר, שיש לה דפוסי צרכנות אחרים, למשל הבתי קפה והלבוש וכו'. ומה שרוב חוקרי הג'נטריפיקציה מסכימים עליו,
זה שבעצם ג'נטריפיקציה היא תהליך שכולל בתוכו מרכיב משמעותי של דחיקה, אוכלוסיות מסוימות נכנסות ואוכלוסיות אחרות יוצאות, בדיוק באופן שבו ארז ואורן דיברו עליו קודם. אז מה זה בעצם ג'נטריפיקציה טרנס-לאומית? פה התיאוריה של הג'נטריפיקציה שבמשך שנים רבות מתייחסת לשני צדדים של התהליך, מצד אחד הצד של הביקוש, של מי הם אותם מחוללי ג'נטריפיקציה ומה גורם להם, מהו השינוי הצרכני שגורם להם בעצם לרצות לעבור לאזורים מדורדרים יחסית של העיר. אז פה הדיבור הוא על זה שיש לנו בעצם היום מעמד גלובלי של מחוללי ג'נטריפיקציה, ובצד ההיצע, אותן תיאוריות שניל סמית התחיל בהן, הדיבור על rent gaps, על פער בערך הנכס, כלומר הפער בין הערך של הנכס בפועל לבין פוטנציאל הערך שלו, אם השכונה תהיה טובה יותר והאוכלוסייה שלה תשתנה וגם המראה שלה ישתנה, אז פה אנחנו מדברים כבר על פער, על rent gaps שהם לא רק מקומיים, אלא טרנס-לאומיים, כלומר שהשווקים הם גלובליים, ומכוונים לא רק לאוכלוסיית אותה מדינה, אלא בעצם ללקוחות מכל העולם. בנוסף, התיאוריה של ג'נטריפיקציה בשנים האחרונות, הפכה להיות תיאוריה גלובלית, מה שנקרא planetary gentrification, על משקל planetary urbanism, והיא מדברת על זה שג'נטריפיקציה היא בכל מקום, לא רק בכל מקום בעולם, אלא גם מבחינת המרחב שבו היא קורית, זה כבר לא מדובר רק בתופעה שקורית בערים או במרכזי הערים, אלא שיכולה לקרות בהחלט גם במרחבים כפריים, ובעצם איזו תפיסה מאוד מרחיבה ומכילה של התהליך, אבל לטעמי לפחות, התפיסות האלה של planetary gentrification, שכמובן יש עליהן הרבה סוגים של ביקורות, לא מתייחסות מספיק לעובדה שיש פה, ההיבט הביקושי הזה הוא מאוד מאוד חשוב, אנשים הם ניידים הרבה יותר היום, והם משתתפים בתהליכי איור והתחדשות בערים שונות ובאזורים שונים בעולם, ולכן יש זרם חדש תיאורטי בהקשר הזה שמתייחס למושג ג'נטריפיקציה טרנס-לאומית, כלומר המצב שבו האנשים והכסף מגיעים מבחוץ ומתחרים עם המקומיים על משאבי הדיור. אז בעצם אני רוצה להעלות פה כמה שאלות. קודם כל, מה המקום שיש לסגנון חיים של אוכלוסיות שהן פריבילגיות, ונדבר תכף על מה זה בדיוק הפריבילגיה הזו, מה המקום שיש לסגנון חיים שלהם בתהליכי שינוי אורבני במקומות שונים בעולם, ואני רוצה להעלות גם את השאלה של כמה פריבילגי הוא הפריבילג, האם אנחנו מדברים רק על אותם אליטות כלכליות גלובליות כמו באיור הזה, או שאנחנו יכולים לדבר על טווח הרבה יותר רחב של מעמדות ביניים בצפון הגלובלי, שבהשוואה למקומות אחרים הם כמובן מאוד פריבילגיים, אבל לא בהכרח במקום שממנו הם באים. כלומר, הרחבה המשמעותית של מי הם אותם בעלי פריבילגיות. ואני רוצה גם להעלות את השאלה, איך משבר הקורונה משפיע על המגמות האלה שהן כבר קיימות תקופה לא קצרה, האם אנחנו עשויים לראות פה משהו אחר. אז אני רוצה להתייחס לפרויקט הזה שמתוכו אני מדברת על הדברים האלה, יחד עם עמית שלי, דוקטור מת'יו הייז מסנט תומאס יוניברסיטי בקנדה, ערכנו גיליון מיוחד של כתב העת Urban Studies, זה יצא סוף סוף ככה בדפוס בנובמבר האחרון, ובגיליון הזה יש
כמה מקרי בוחן של ג'נטריפיקציה טרנס-לאומית ממקומות שונים, אם זה ספרד ופורטוגל וצרפת ורומניה, מקסיקו, אקוודור והמקרה של ישראל. היו שם שני מאמרי קומנטרי על המאמרים האחרים, והמבוא התיאורטי של מתיו ושלי, שעליו אני מבססת חלק מהדברים שלי היום. אז אני אתייחס ממש בקצרה ל-case study שאני הבאתי לדיון הזה. אני עשיתי מחקר על יהודים בריטים והקשרים שלהם עם ישראל, והאופן שבו הקשרים הללו משפיעים על ערים בארץ, דרך הפרספקטיבה של בעלות על דירות שניות, בתים שניים, או דירות נופש שיש לאנשים בארץ, ומה שבדקתי זה בעצם את המוטיבציות השונות שיש ליהודים בריטים, ואולי באופן רחב יותר ליהודי התפוצות, לרכוש דירות כאלה בישראל, ומצד שני בדקתי שהיא העיר שבה אנחנו רואים את ההשפעות המשמעותיות ביותר של הדחיקה של אוכלוסיות, אני מקווה שאתם שומעים אותי, ראיתי שהיה לי unstable, אבל בסדר, של אוכלוסיות, בעיקר אלה שמרוויחים בשקלים, ונדחקים מהאזורים של לב העיר ירושלים, האזורים המעניינים יותר של ירושלים, לכיוון פרברי העיר, שבהקשר הירושלמי אלה בעיקר שכונות או התנחלויות מחוץ לעיר, שנבנו בשטחים שהתווספו לעיר אחרי מלחמת 67, כלומר יש פה משמעות של ייהוד של האזורים האלה, שכמובן עולה בקנה אחד עם האג'נדה גם של עיריית ירושלים וגם של ממשלת ישראל. אז בעצם במאמר שלנו, מתיו ואני מדברים על זה שעד מרץ 2020, והמאמר ככה נכתב ממש ככה סיימנו לכתוב אותו סביב מרץ-אפריל, וכבר התחלנו לראות שדברים משמעותיים ביותר קורים סביבנו, אבל כל המאמרים נכתבו עוד קודם בעצם. אנחנו מדברים על עידן של ניידות גדולה מאוד, ועל סוגים רבים של הגירה פול טיים. מצד שני, דפוסי ניידות שמאפיינים במיוחד את תושבי הצפון הגלובלי הפריבילגיים, והניידות הזו מאוד משפיעה על תהליכים עירוניים בהרבה מאוד מקומות, ואני רוצה דרך התמונות האלה להתייחס לכמה דוגמאות. כולם מכירים בוודאי את ההפגנות והמחאה החברתית שהייתה בערים כמו ברצלונה, ליסבון, פורטו ופורטוגל, נגד הנושא של השכרת דירות לטווח קצר לתיירים, Airbnb וכדומה. אנחנו רואים תופעות של נוודים דיגיטליים, אנשים שיכולים לעשות את העבודה שלהם מכל מקום, ושואלים את עצמם למה לשלם את העלויות המחיה והדיור במקומות כמו לונדון, סן פרנסיסקו או ניו יורק, אם אנחנו יכולים ללכת ולעשות את אותו דבר בחופי בלי, במלזיה, קוסטה ריקה או רומניה, שמסתבר שיש בה יופי של פס רחב, אורח חיים אירופאי ועלויות ברצפה באופן יחסי. אבל אנחנו מדברים גם על השפעות אורבניות שהן לא רק בהיבט של דיור, אלא גם בהיבט של מסחר, וזה מתחבר ל-retail gentrification, ופה בתמונה הזאת של הבית קפה הזה בפריז, אחד המאמרים בגיליון עסק בדיוק בבתי קפה אנגלו סטייל בפריז, שככה נהיו מאוד מאוד דומיננטיים בחלקים של פריז, והתחילו אותם
אנשים שאו היגרו לפריז במדינות דוברות אנגלית, או חיו במדינות כאלה תקופות, והביאו את תרבות הקפה הזו לפריז, שכמובן הייתה לה תרבות קפה מפותחת, ומאוד שונה ממה שהגיע לשם. אוקיי. אז אני רוצה לדבר על זה שהמפגש שבין אינטרסים נדל"ניים מקומיים מצד אחד לסגנון חיים משתנה של אוכלוסיית הצפון הגלובלי, זה מפגש שהוא רב השפעה. בעצם מהגרים ותיירים בעלי הכנסות גבוהות באופן יחסי נמשכים למרחבים אורבניים שהם זולים יותר, כשהמטרה שלהם היא בעצם למקסם את פוטנציאל ההשקעה הכספית שלהם, ולמושג הזה קוראים Geographic Arbitrage או Geo-Arbitrage, כלומר איך אנחנו גורמים לזה שהכסף שלנו יהיה שווה יותר. אני לא יכולה להרשות לעצמי הרבה עם המשכורת שלי בישראל, אבל אם אני עוברת עכשיו לתאילנד או לפורטוגל או ליוון, הכסף שלי שווה הרבה יותר ממה שפה. והתוצאה היא עליית מחירים משמעותית ותחרות על נכסים מול תושבים מקומיים שההכנסות שלהם הן נמוכות יותר. ובתהליך הזה שותפים באמת לא רק משקיעים מקצועיים כאלה שעושים את זה, שזה העבודה שלהם, אלא גם אנשים אינדיבידואלים כמוני וכמוכם, ולא רק הסופר עשירים, אלא גם המעמד הבינוני של הצפון הגלובלי, שכמובן באופן יחסי הם פריבילגיים, וזה מעלה באמת את השאלה, מהי פריבילגיה, או מי הם בעלי הפריבילגיה, וזה כמובן שהרבה מעבר לנושא של הכנסות, אלא גם מי הם אלה שיכולים להרשות לעצמם לעבור למקומות אחרים, שמבחינת הנגישות והזכאות לאזרחות, לוויזה, כן, אשרות שהייה במקומות שונים, יכולים לקבל את זה. אנחנו יודעים שלא כולם יכולים להגיע לכל מקום, וגם אפילו הביטוי של כשאנשים מהדרום הגלובלי עוברים לארצות של הצפון הגלובלי, קוראים להם מהגרים, אבל כשהדבר הוא הפוך, ואנשים מהצפון הגלובלי עוברים למקומות בדרום הגלובלי, קוראים להם אקספאטס, והמושג הזה הוא מאוד חשוב. מי יכול להרשות לעצמו, מי הפריבילג הוא מי שיכול לקרוא לעצמו אקספאט בעצם. ואני רוצה לתת דוגמה שממש לפני יומיים ככה ראיתי את זה בפייסבוק, קבוצת ישראלים ביוון, מישהו שכותב, שלום חברים, בת הזוג שלי ואני, בתחילתו של תכנון מעבר מדורג לחיים אלטרנטיביים ביוון, אנו רואים לנגד עינינו בית קטן או יורט, עוד מספר מבני מגורים קטנים לבני משפחה או חברים, שכחת יוגה ושטח חקלאי קטן ושמח, מסביב נוף טבעי וחקלאי כפרי, ולא עירוני, רצוי גם קהילות בסגנון דומה, משפחות או בודדים ממדינות שונות, לא רק יוונים, ומבקש מהקהל הרחב להציע לו טיפים למקומות שעשויים לענות על הקריטריונים הללו, ואני חושבת שזה מבטא, קודם כל שהדברים האלה לא קורים רק בישראל בידי יהודי התפוצות, אלא גם בידי ישראלים במקומות אחרים, והסיפור של יוון הוא ממש מרתק מה קורה שם עם ישראלים, וזה מראה בדיוק את הג'יאו-ארביטראז' הזה שהזכרתי קודם, את הנושא של סגנון חיים ועלויות, ומה אנשים מחפשים, הסיכוי של זוג כזה למצוא משהו מזה בישראל, קטן מאוד, אין הרבה מקומות כאלה, אולי כליל בצפון, אבל אפשר להניח גם שהעלויות של כזה שטח הן לא זולות בארץ, ונשאלת השאלה איך הדבר הזה משפיע על התושבים במקומות האלה, שפתאום באים אנשים סגנון חיים אחר שמבקשים את המקומות האלה לעצמם. אז מה שאנחנו רואים שקורה בתקופה האחרונה מאז הקורונה, זה כבר, הנה שתי דוגמאות לדברים שכבר קרו בקיץ. מצד אחד ישראל שמיד ניצלה מהר את המשבר הנוכחי בשביל לחזור ולהוריד
את מס הרכישה על דירות נוספות, דירות שניות, לתושבי חוץ ולישראלים. ב-2015 זה עלה ל8 עד 10%, וזה ירד חזרה ל5%, שזה מה שישראלים משלמים, כדי ככה לתמרץ את שוק הדיור, כי לאף אחד מסתבר אין שום אינטרס שמחירי הדיור פה ירדו, ורוצים לעודד את אותם משקיעים מבחוץ, ואנחנו רואים שיוון הלכה למהלך דומה ומעניין, בעצם רוצים למשוך את הפנסיונרים האירופאים שיעברו לגור ביוון, תוך הטבת מס משמעותית. בואו תגורו פה, תשלמו רק 7% מס על ההכנסות שלכם, בעוד שהייתם משלמים הרבה יותר במקומות שמהם אתם באים. אנחנו יודעים שישראל נותנת הטבה דומה ליהודים שיבואו הנה ויכולים לקבל פטור מתשלום מס על הכנסות בחול, ואפילו על דיווח מס ל10 שנים, אז הדברים האלה מוכרים לנו גם מכאן, ואני ממש לקראת סיום. אני יכולה להתחיל לסכם, תודה. בטח, שקף אחרון. אז בעצם אני רוצה להצביע על כמה דברים. דבר ראשון זה שאנחנו יודעים שהאסטרטגיות ליציאה מהמשבר הכלכלי הקודם של 2008, כללו במידה רבה עידוד של השקעות זרות ועידוד של ניידות, כלומר מדינות כמו ספרד, פורטוגל, יוון ואחרות שהצליחו להיחלץ מהמשבר בזכות עידוד של תיירות, פתיחת שווקי הדיור שלהם לעולם כולו, מה שגרם לדחיקה מאוד משמעותית של אוכלוסיות ממרכזי הערים, ואז זה המלמעלה, הטופ דאון, ומצד שני אנחנו רואים את אותו צד של הצריכה, כן, ההתחזקות של המגמות מלמטה, אנשים שרוצים לשפר את איכות החיים שלהם, במידה רבה יותר היום, לא בערים, אלא מחוץ הערים. ראינו את אותו ישראלי שמחפש באזור כפרי ביוון, זה לא מקרה, אנשים פחות רוצים היום את הערים, ואז אנחנו יכולים לדבר על ג'נטריפיקציה שמתרחבת הרבה מאוד גם על אזורים כפריים, גידול במגמות של עבודה ולמידה מרחוק, שמאפשרות ניידות. למה לי לשבת פה כשאני יכולה לעשות את זה ביותר זול ממקום אחר, ובמילא הכל בזום, ומגמות שגם כן מאוד התחזקו לאחרונה, אבל הן לא חדשות, הרבה יותר אי ודאות כלכלית ותעסוקתית, ואנשים מבינים שהם רוצים וצריכים למקסם את השווי של הכסף שלהם, שבאי ודאות אנשים מתנהלים אחרת, כשהתוצאות של הדבר הזה לדעתי יהיו עוד הגברה של אי שוויון גלובלי, דחיקה גוברת של אוכלוסיות מקומיות עם הכנסות נמוכות, וחשוב לציין שאלה הן בדיוק אותן אוכלוסיות שגם הן הנפגעות המרכזיות מהמשבר הבריאותי, הכלכלי, החברתי הנוכחי. אז זה הכל, תודה רבה על ההקשבה. תודה רבה הילה, היה מרתק וגם הצלחת כזה לקחת אותנו קדימה לסוג המשברים שמלווים אותנו קדימה אחרי המשבר האפידמיולוגי ולהראות כיווני חקירה רצויים להמשך. אנחנו עוברים להרצאה האחרונה של דוקטור מריק שטרן, גיאוגרף עירוני פוליטי, חוקר ערים בסכסוך, פוליטיקה עירונית ויחסי יהודים וערבים בערים ישראליות. מריק הוא עמית פוסט דוקטורנט במכון טרומן באוניברסיטה העברית, והוא חוקר במכון ירושלים למחקרי מדיניות. מריק, אליך. אוקיי, טוב, אני אזדרז ואשתף את המצגת. אוקיי, טוב, אז שלום לכולם. המצגת שאני אראה פה היום מבוססת בעצם על מסמך מדיניות שכתבתי עם חני וייזר, שהיא חוקרת חרדית מירושלים, על ההשפעה של מגפת הקורונה על היחסים בין הקבוצות בירושלים. עכשיו כאן אני לא אציג את כל הממצאים של
במחקר דווקא עשיתי כאן משהו שאני לא עושה בדרך כלל, שאחרי הממצאים האמפיריים אני מגבש מסגרת תיאורטית, אבל ככה זה היה סדר הדברים, אז פה אני מנסה את המסגרת התיאורטית שבניתי לאותו המחקר. עכשיו, אחד הדברים שבלטו בבחינה של ההשפעה של הקורונה על הקהילות השונות בירושלים, ואנחנו התמקדנו בעצם על שני סיפורים, הסיפור של מזרח ירושלים, האוכלוסייה הפלסטינית, והסיפור של הקהילות החרדיות, והממשק בינם לבין השלטון הישראלי, או המרחב הישראלי הכללי, בתקופת המגפה. רצינו לראות כיצד הקורונה, או יותר נכון ההתמודדות עם הקורונה, השפיעה על הציר הזה של היחסים בין שתי קהילות המיעוט הזאת, בתוך הקונטקסט של ירושלים, של עיר בסכסוך, עם ריבוי סכסוכים וכן הלאה. ובאחד אחד הדברים הבולטים שעלו, ואני מן הסתם לא אחדש פה להרבה מכם, שמצד אחד מול מזרח ירושלים באופן יחסי ומפתיע, בניגוד לציפיות, ההתמודדות עם הקורונה התנהלה בצורה, בוא נגיד, אני אקרא לזה ככה עניינית או מקצועית, כלומר המגפה לא פתחה פתח להידרדרות ביחסים ברמה הפוליטית או הלאומית בין האוכלוסיות, אלא היו שאלות שנגעו באמת במיגור של המגפה. לעומת זאת מול החרדים בירושלים, וזה דומה באמת לסיפור הכללי של החרדים בישראל, הקורונה מביאה להידרדרות ביחסים. ואחד הטרמינולוגיות שהשתמשתי בהם במחקר היה בעצם, יש לנו צד אחד שההתמודדות עברה דה-פוליטיזציה, וזה הציר הפלסטיני מול השלטון הישראלי, למול ציר נוסף שעבר פוליטיזציה מוחלטת בהתמודדות עם המגפה, שזה הצד החרדי. ומה המשמעות של הביטויים פוליטיזציה או דה-פוליטיזציה, אותם אני רוצה לפרק במחקר כאן. עכשיו, לדה-פוליטיזציה בעצם יש ישנם שתי הבנות שונות של המונח דה-פוליטיזציה. אחד שהוא יותר שגור בשיח הציבורי, והוא גם לקוח ממדיניות ציבורית, בעצם אומרת שיש לנו מרחב שהוא פוליטי, שהוא המרחב של הפוליטיקה המוסדית, נקרא לזה ככה, המפלגות, הפרלמנט, הממשלה, הכנסת, ויש לנו מרחב שהוא לא פוליטי, שהוא מבחוץ. ודה-פוליטיזציה זה בעצם העברה של פעילות מתוך השיח הפוליטי, המפלגתי או הפרטיזני, אל שיח שהוא כביכול מבחוץ, והוא לא נגוע בפוליטיקה, והוא מקצועי יותר וכן הלאה. דוגמה באמת הקמה של ועדה מקצועית לטיפול בסוגיה פוליטית, זה תהליך של דה-פוליטיזציה. לעומת זאת באמת במחקר האקדמי יותר ביקורתי, כאן נמצא על ידי הכתבים של אריק סווינגדור, אנחנו רואים התייחסות אחרת. בעצם אין שיח שהוא לא פוליטי, כן? ואנחנו עושים הפרדה פה של שני מרחבים. יש את הפוליטיקה, שזה המרחב שבו כולנו נמצאים בו, שבו בעצם תפיסות עולם שונות באות בהתנגשות זו עם זו, וצריך לקיים עליהם שיח ציבורי ער, ויש את הפוליטיקס. הפוליטיקס זה בעצם הפוליטי של ה-public policy, זה הפוליטיקה הממסדית יותר, ההגמוניה הפוליטית הקיימת, הטכנולוגיה של הממשול וכן הלאה. ודה-פוליטיזציה בהקשרים האלה מתרחשת דווקא בכיוון אחר, שבעצם הממסד הפוליטי משתלט על הפוליטיקה, לא משווה אותו על ידי הכפפה של כל השיח הפוליטי לאיזושהי פרדיגמה אחת ברורה. למשל, יש המון עיסוק על הנאו-ליברליזם. הנאו-ליברליזם שאמור להיות בדיון, בוויכוח, הוא עובר דה-פוליטיזציה על ידי הממסד, כי הוא הופך להיות מין פרדיגמה, מוסכמה שאין מה להתווכח עליה בכלל, קפיטליזם זה הדבר הנכון, כן? אז מכאן שאול הביטוי. אם אני אמחיש את זה באיזשהו גרף, אז הנה בפאבליק פוליסי או בשיח הציבורי יש לנו את הממסד הפוליטי ויש את המרחב הלא פוליטי, והדה-פוליטיזציה זה המעבר ביניהם, ובפוליטיקל אקולוגי יש לנו את הפוליטיקס, עוד פעם זה הממסד, והדה-פוליטיזציה זה ההשתלטות שלו על הפוליטיקה. זה באמת קצת מורכב ומאוד מופשט, אבל אני אנסה אולי להדגים את זה בסיפור של הקורונה. וכמובן אי אפשר שלא להתייחס
דנים בפוליטיקה וההתמודדות עם המגפה, אז ביופוליטיקה, כן, של פוקו, ואני רק אעשה שימוש בכמה מונחים בהקשר הזה, באמת במונח של הדאגה, של הקר, כן? אנחנו יודעים לפי פוקו שבעצם מדיניות בריאות משמשת הרבה פעמים גם ככלי להעצמת השליטה והפיקוח באזרחים. עוד פעם, לא בהכרח כאיזה סוג של קונספירציה, אבל זה בעצם מנגנון שהמדינה באמצעותו מתפשטת ומרחיבה את השליטה שלה, ואז כמובן אם אנחנו הולכים להקשר הירושלמי, ירושלים כעיר אתנוקרטית שבה התכנון, הפיתוח האורבני בכלל הוא משמש ככלי למימוש יעדים לאומיים של שליטה, וגם העבודה של אורן שלמה על ה-governmentality וכוח רך במזרח ירושלים, שממשלת ישראל בעצם גם מפעילה כלים שאינם רק צבאיים בשביל להגביר את השליטה שלה במזרח ירושלים, אם זה בתחום התחבורה, חינוך ובריאות. אז בואו נגיע קצת למקרה בוחן, וננסה לרוץ ממש מהר. חשוב להבין איפה אנחנו תופסים את היחסים בין הקבוצות בירושלים. אז מצד אחד יש לנו את האוכלוסייה הפלסטינית שכבר נמצאת בתהליך של שילוב מוגבר בתוך המרחב הישראלי, לאחר קריסת הסכמי אוסלו והאינתיפאדה השנייה. אני קורא לזה שילוב מרחבי מרובד. כלומר, יש שילוב בחיי היום-יום, לא במגורים, אבל תמיד תוך שמירת ההיררכיה בינם לבין יהודים. זה שילוב שנוצר מהתנאים הגיאופוליטיים, מהקמת החומה, חלקה מעודדת על ידי מדיניות ממשלתית, היום יותר מבעבר. לעומת זאת, החרדים בירושלים, שגם כן אנחנו רואים אותם משתלבים במרחב יותר ויותר בירושלים, זו בעצם התערות תוך היבדלות, כן? שמענו את זה גם בהרצאות הקודמות שעסקו באוכלוסייה הזאת. בעצם יש לנו דגמים שונים, אבל שמביאים לתוצאה דומה, שבכללה שהמרחב הכללי בירושלים, הלא חרדי או הלא פלסטיני, הופך להיות יותר מעורב ויותר הטרוגני בחיי היום-יום שלו. אז הקורונה בעצם תפסה את האוכלוסיות האלה, את שתיהן, בתוך תהליך של התערות ושילוב. אני ממש ארוץ מהר, אנחנו אולי מכירים את הנתונים, אבל באמת כמו בתמונה הכללית, עיקר התחלואה בירושלים היא בשכונות החרדיות, וכן יש עלייה דרמטית בשכונות הערביות בגל השני והשלישי, אבל כאן אני לא אתעסק כל כך בנתונים עצמם בתחלואה, אלא השיח סביב התחלואה וההתמודדות עימה. אז ממש בקצרה, במזרח ירושלים בעצם, לצד זה שהקורונה מביאה למשבר כלכלי או חברתי חריף, כי כמובן שעיקר העובדים שנפגעים מהקורונה הם עובדים פלסטינים, אם זה תיירות, אירוח וכן הלאה. יש לנו שינויים מעניינים שקורים ברובד החברתי, קודם כל עדויות לארגוני חברה אזרחית שתופסים אחריות במזרח ירושלים, ארגונים פלסטינים, ולצד זה, וזה המוקד כאן, שיתוף פעולה גובר עם הממסד הישראלי בהתמודדות עם הקורונה, ארגונים שלא שיתפו פעולה בעבר עם ממשלת ישראל, לראשונה ובאופן גלוי למחצה משתפים פעולה. למשל, דוגמה לכך היא קואליציית ארגונים פלסטינית, הג'מוע אל-מקדסי, 82 ארגונים שחלקם ארגונים שמזוהים עם הפתח, שהוקמו בקואליציה שהוקמה במזרח ירושלים להתמודדות עם הקורונה, משתפת פעולה עם פיקוד העורף בהקמת מלון קורונה, עם משרד הבריאות. יש לנו כל מיני מופעים מעניינים לראשונה של חיילי פיקוד העורף שנכנסים למזרח ירושלים לחלק מזון, ראש העיר נכנס לחלק מזון וכן הלאה. יש גם גילויי סולידריות עם ארגוני חברה אזרחית במערב ירושלים, גם בתחום של ביטחון תזונתי. כלומר, בהחלט הקורונה משמשת בהקשר הזה זרז להאצת החיבוריות של הפלסטינים ממזרח ירושלים עם המרחב הישראלי הכללי. כמובן צריך להתייחס לזה שהממשלת ישראל גם מנצלת את התהליך הזה, להעמיק שליטה, למשל מרכזת את פעילות הסיוע במנהלים קהילתיים כדי להגביר את הלגיטימציה שלהם, מונעת פעולות של הרשות הפלסטינית במתחמי בדיקות בכפר עקב למשל, סוגרים אותם, כן, אז הממשלה גם מנתבת את האוכלוסייה אל עבר ה-caring
כן, של הממשלה הישראלית בהקשר הזה. וכאן זה ציטוט של אוסאמה גנאים מעיריית ירושלים, הוא מנהל אגף חברה מזרח ירושלים, הוא אומר, יש כאלה שמתנגדים עד היום לעזרה של העירייה, הרבה מאלה שעבדו, הציטוט, שעשו שותפות ביחד, הרגישו שבתקופות כאלה אין פוליטיקה, אין מלחמות, רק מה שמגיע לנזקק או לתושב עצמו, והוא מתייחס לכך שבעצם במהלך הקורונה הם הצליחו לגייס מתנדבים שלא הסכימו לעבוד במסגרת של המנהלים הקהילתיים בעבר, והוא מאמין שזה ישבור גם דפוסים דומים בעתיד, גם מעבר לקורונה. רק 5 דקות. אוקיי, אז אני ארוץ לסיפור החרדי. לעומת זאת באמת תמונת הראי, חרדים בירושלים בקורונה, ואגב, כנראה שזה לא ייחודי בכלל לירושלים, אני מצאתי מעט דברים ייחודיים לחרדים בירושלים, פה זה סיפור ארצי, אבל הקורונה מביאה להידרדרות יחסים עם החברה הכללית, לתופעות של סטריאוטיפיזציה, הפיכת החרדים לשעיר לעזאזל בעצם, אם בתחילת המגפה הייתה ציפייה שהנה האוכלוסייה הערבית הפלסטינית היא זו שתספוג את האשמה החברתית על הקורונה, אז אנחנו רואים שזה דווקא החברה החרדית. יש לנו את ההנהגה הרבנית שנמצאת במשבר מצד אחד, והידוק השורות מהצד השני לנוכח אותו המשבר, ואנחנו לא יודעים לאן זה יתקדם. הקורונה מערערת מאוד על אורחות החיים החרדיים, אי אפשר להגיע לבית כנסת או למוסד החינוך, עם משפחות גדולות כלואות בבית, זה ממש מהווה סכנה לסטטוס קוו, לשליטה של המנגנון הרבני, והנושא של החדירה של הטכנולוגיה הדיגיטלית, דברים שנכנסו, יכול להיות שלא, אי אפשר יהיה להוציא אותם בחזרה. אבל עוד פעם, במוקד פה זה ההידרדרות של היחסים, ואני קראתי לזה האחר הביולוגי, כן? כלומר, על הרובד הקיים של המתיחות בין חילונים וחרדים בירושלים, נוסף עכשיו גם הפחד מהמגפה, והתחושה של הרבה מהמרואיינים החרדים במחקר הייתה שאנשים מתרחקים מהם, כן? כשנסעתי באוטובוס כולם התרחקו ממני, התחושה שמסתכלים עלינו במבט אחר, הרבה פעילים חרדים שעסקו בקירוב בעצם בין החברה החרדית לחברה הכללית בשנים האחרונות, הרגישו שהמאמצים נפלו לטמיון, ושהם דווקא לוקחים צעד אחורה ומזדהים יותר היום עם החברה החרדית בגלל התיוג השלילי, כן? אז בגדול זו התמונה. צד אחד, קהילה אחת, שלמרות הציפיות יש איתה התנהלות עניינית, מקצועית יותר בקשר של הקורונה והגברת החיבוריות, וצד שני שאנחנו עוד לא יודעים מה יהיה התוצאה, הגברת המתח והסכסוך בהקשרים, וזה בעצם סטיקר מעניין שבסוף הגל הראשון היה גל תחלואה בגימנסיה, אם אתם זוכרים, בירושלים, כשבאותו הזמן לא היו נדבקים בשכונות החרדיות, אז הם עשו סטיקר כזה, כאילו פרפרזה, על לא להיכנס למאה שערים, אל תיכנסו אלינו, אנחנו מפחדים מכם. אז זה איזושהי רפלקציה אורבנית על הסיפור. אז ניקח ונכניס את כל הסיפור פה. אז מה? אז אם יש לנו פה באמת פוליטיזציה או דה-פוליטיזציה, ואיך אני יכול לנתח את הסוגיה הזאת לאור המינוחים התיאורטיים שהצגתי בהתחלה? קודם כל, אפשר לראות שבאמת המגפה מעצימה את נוכחות המדינה בחיי הפרט ובתוך הקהילות המתבדלות, ובמידה רבה אפשר להבין את עומק ההתנגשות של העולם החרדי והכחשת הקורונה וכל הביטויים שראינו, ההפגנות והלוויות, כאיזושהי התרסה כנגד הנוכחות הגוברת של המדינה בקהילה שנלחמה המון שנים או מאוד בשנים כבר נגד אותה הנוכחות של המדינה החילונית והפגיעה באוטונומיה. הקורונה, אני גם טוען, עוזרת לחשוף את המגמות של היחסים, אני אקרא להם עכשיו הביופוליטיים, בין הקבוצות לשלטון הישראלי. כלומר, זה איזשהו זרקור שחושף את היחסים בצורה מאוד בולטת בגלל התגובה למגפה. ואם נסכם את זה, מול הקהילה הפלסטינית בירושלים, הפוליטיקה גברה על הפוליטי, כן? ממש כפי שתוארנו, בעצם הממסד הצליח להוציא החוצה את השיח הפוליטי, האגוניסטי,
סביב השאלות הלאומיות, של השאלות של כיבוש ויחסי כוח, ולהפוך את השיח לשיח שהוא כביכול מנוטרל. לעומת זאת, הקהילה החרדית מצליחה לעמוד בהתנגדות מול הפוליטיקה. היא שומרת על הממד הפוליטי, וזה מה שמוביל בעצם להמשך ההתנגשות מולה ומול החברה הישראלית. כלומר, אז אני חושב שאלה מושגים שיכולים לעזור לנו להבין את יחסי הכוח, את השפעת הקורונה על אותם היחסים הבין קבוצתיים, וגם אולי המגמה שלהם להמשך. זהו, תודה רבה. תודה רבה, מריק. אז בהחלט מאתגר להביא משהו חם מהתנור וקוהרנטי על תהליכים כל כך מרובים ומורכבים, וזה היה סיפור מאוד מאוד מעניין. יש לנו יחסית ממש מעט זמן. אם למישהו יש שאלה, בבקשה תכתבו, ואני חושבת שנספיק לגעת בשאלה או שתיים. אם לא, אז אני אשאל שאלה בשם כולנו. אז למי שיש שיגיב מהר. אוקיי, אז אני אקח את זכות השאלה הקולקטיבית, וזו שאלה בעצם לארבעתכם. גם מצד אחד רביד ומריק היו אמיצים והביאו לנו ממש חומר חם על תהליכים שקורים עכשיו, בניסיון לעשות סדר בתוך הכאוס הזה. אז השאלה שלי אליכם היא לאן אתם לוקחים הלאה במחקר של התהליכים האלו, כאילו מה צריך להיות השלב הבא או לאן כדאי לנו להתבונן בהמשך. והשאלה לאורן, ארז והילה זה אם אתם יכולים לכוון אותנו לאתרים ספציפיים שאתם חושבים שכדאי להסתכל בהם על התהליכים הרחבים האלו. הילה, את מתחילה? אז תודה רבה, ממש נהניתי מההרצאות של כל החברים והחברות. אני חושבת שהמקרה של יוון פה ממש מעניין, זאת אומרת זה ככה איך שהקורונה התחילה, היה המון דיבור על הישראלים ביוון ועל גם התיירים וגם אנשים שפתאום עוברים לשם, ואז מהר הצטרפתי לכל הקבוצות פייסבוק הזה, ובגלל זה אני רואה את הפוסטים שהבאתי עכשיו דוגמית, וממש הייתי רוצה ללכת עם זה קדימה. זה רעיון לאחד הפרויקטים הבאים שהייתי רוצה לעשות ולהיכנס אליהם, כדי לבחון את מה שבדקתי על יהודי התפוצות בישראל, את אותו דבר, את המוטיבציות ואת ההשלכות שיש לישראלים ביוון, ומה זה עושה שם ביוון, משהו שאני מניחה שפחות מעסיק את רוב החבר'ה שעוברים לשם. ממשיך. אצלנו יש מחקר שרץ עכשיו, של בערך 10 חוקרים, שביניהם גם הילה, כבר כתבו, חלקם התפרסמו בקרוב על הנושאים האלה ממש, כשלאחרונה אנחנו הוספנו לזה עוד 2 שכבות למחקר המקורי, גם העניין של הקורונה, כמו שראיתם עכשיו, לנסות להמשיג אותו במסגרת הדחיקות והעקירות, וגם העניין שממש עכשיו, לא נוכל להרחיב עליו, אבל זה גם על הממשל הדיגיטלי, שמאוד הבליט את עצמו בשנה האחרונה, והולך ונהיה גורם מבני. ואני מתאר לעצמי שבשני המובנים האלה אנחנו נראה מאבקים כמו שמריק הראה יפה בירושלים ורבית. אז צפו, יישארו בערוץ הזה לכנסים הבאים. אני רק אוסיף מילה אולי ברוח הזאת. אני חושב שההתבוננות שלנו צריכה לא לחפש איזה משהו חדש ומהפכני, כי בסופו של דבר, כמו שניסינו להגיד, אני חושב שזה עלה בכל הדברים. יש כאן איזשהו שינוי, אבל השינוי הזה מתבסס על דברים שכבר נעשו בעבר, ואני חושב שהדבר שאנחנו צריכים להפנות אליו מבט, זה לראות את ההמשכיות מצד אחד, אבל גם את התפניות. אז זה קצת פחות אולי תשובה גלויה וישירה על מה צריכים להסתכל בדיוק, אבל לא לזנוח, אין לנו כאן איזשהו משהו חדש שלא הכרנו אותו בעבר, ומצד אחד, מצד שני גם כן כמובן שיש כאן שינוי מאוד גדול, וחלק מהדברים כאן נחשפו, ובעיקר לזכור שההבטחה הזאת של העיר
התגלתה במידה מסוימת בחולשתה. האפרטוס של המדינה, כמה שהוא היה מבולבל ולא מסודר, בסופו של דבר זה נגמר בזה שראשי הערים ביקשו להיכנס ולעזור, זה לא היה מובן מאליו שהם צריכים להוביל את התהליכים, וכאן בדיוק אני חושב, זה צריך לגרום לנו לחשוב מחדש על העיר כתופעה פוליטית וחברתית, אלטרנטיבית למדינה. טוב, יש לי המון מה להגיד לארז על מה שהוא אמר עכשיו, לא בהכרח שאני לא מסכימה איתך, אבל זה מעורר דיון שהוא אחר על יחסי שלטון מרכזי ושלטון מקומי, ומה המקום של שלטון מקומי בישראל. אני רק אומר בהקשר הזה שגם במחאה החברתית של 2011, ראשי ערים לא היו בכלל. זאת אומרת, ראשי ערים בישראל נוטים לא להיות בכלל במקומות האלה, וזה בין השאר משום שהמערכת מאפשרת להם את זה. להיות איפה שהם רוצים ולא להיות איפה שהם לא רוצים, אבל זה דיון אחר. בהקשר של הקורונה, מה שאנחנו עושים עכשיו זה אנחנו כמובן ממשיכים את המחקר שלנו, לראות מה קורה גם, הנתונים שלנו היו ה-5 במאי בעצם, זה הנקודה שבה לחצנו כאילו על הכפתור, כמו בהצבעות בריאליטי, וראינו מי המודח באותו רגע, אז אנחנו ממשיכים ובודקים מה קורה, וגם רואים את התפניות החדשות, כמו שארז אמר, כי בגל השני והשלישי אנחנו רואים שהערבים פתאום שינו את המגמה שהייתה בגל הראשון, אבל עדיין לא כמו החרדים, כלומר, יש פה תפניות מעניינות ולא בהכרח ברורות, זאת אומרת, העלילה היא לא בהכרח, הסוף לא בהכרח ברור. אני רוצה רק לנצל את ההזדמנות ושוב להודות להילה על היוזמה על המושב הזה, כי אני פעם ראשונה שאני בכנס הסוציולוגי, ואני חושבת שזה היה מאוד מעניין, וסוציולוגיה אורבנית זה נושא מרתק שכולנו, זה חלק מאיתנו, ואני חושבת שזה היה אחד המושבים היותר מעניינים שהייתי בהם, בטח בזום לאחרונה, אז תודה רבה רבה, ותודה לנוגה על ההנחיה. מריק, תסכם לנו? האמת שפספסתי את השאלה, ניסיתי לפנח אותה מהתשובות, אבל... אוקיי. האמת שאתה, אם יש לך פשוט הערה לסיום, במקום שאני אכפה עליך שאלה. ההערה שלי לסיום, אם אנחנו מנסים להבין לאן הקורונה לוקחת בהמשך, אני די פסימי בהקשר הזה. אני חושב שמדובר באירוע כל כך טראומטי, קולקטיבית, שאנחנו לא נחזור מהר מאוד לשגרה הקודמת, וגם בהקשר התפקוד של המרקמים העירוניים, בהקשר הזה בעיניי הוא בסכנה. אבל זה עניין אינטואיטיבי לחלוטין, לא בדקתי את זה בשום מחקר. הערת אגב. אז תודה רבה לכולכם, זה ממש לא היה מתקרב למצות, אפשר אבל להמשיך ולקחת את הדיון לקפה סוציאליזציה, שהפורמט המדהים הזה שמכללת ספיר מאפשרת לנו נותן, וכמובן להצטרף אלינו בעוד פחות מרבע שעה למושב השלישי והמסכם של קהילת סוציולוגיה אורבנית. הילה, את רוצה להגיד עוד משהו? רק את זה, רציתי להגיד שהם מוזמנים להמשיך למושב הבא, ויופי שכל כך הרבה באו, ותודה רבה ולהתראות, תודה נוגה שהיית אחלה יושבת ראש. תודה נוגה. להתראות. ביי ביי.